של המחזור הזה. דרמה אדירה, משחק פנטסטי. קיבלנו שער אדיר שיהיה של בנין. איזה גול נהדר, הגול הראשון לזכותה של נצרת עילית. אייל דניאל. גול שרואים שהחלוץ מסתכל על השוער ויודע שצריך להקפיץ פה מעליו. גול נהדר, 1-0 לזכותה של נצרת עילית. כאן יש את ה... לא, זה צהוב. ואז הוא מדבר אליו בצורה מכוערת. כנראה קילל אותו. כן, קילל אותו. כן, ואז הוא מקבל את הצהוב השני והולך הביתה למקלחת מוקדמת. אין חוכמות פה, טעות קשה. מדהים. והוא מותיר את הפועל רמת גן בעשרה שחקנים, אבל רמת גן מנצלת כאן החמצות של נצרת עילית, כאן ההזדמנות של ולבלום. זה היה כבר לאחר מכן, משחק מעבר מצוין של הפועל רמת גן, כדור מצוין, וכאן מסירת הביצוע של כמובן אבידור. איזה גול פנטסטי, מי נתן לו את הכדור? עידן גולן עם כדור מצוין לכיוונו של... איי, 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 האיש שהפך מבחינת פרימו, הדמות הטרגית במשחק הזה. תראה איך הוא זרק. אגמי מנצל כאן את הטעות של אבידור וקובע עם הבאזר את תוצאת המשחק 2-1, דרמטי, לזכותה של נצרת עילית.